אז בואו נחזור למצב שיש לנו אוסילטור אחד. אוקיי, הראיתי לכם איך לעשות כמה אוסילטורים, צחקו עם זה אחר כך. אז אוקיי, אני נשאר עם אוסילטור אחד. אוקיי. האוסילטור הזה מתחיל בפיץ' טוב, לא צריך להגיד לו את זה, כי הוא מתחיל אוטומטית ב-440 ולהפוך אותו ל-441 זה קצת קטנוני. אבל הנה, change gain, אני רוצה שניקח עכשיו ונעשה עוד input כזה, אבל במקום change gain נקרא לזה change pitch. אוקיי, הפעם אני אנסה לכתוב את זה כמו שצריך. אוקיי, אז עכשיו יהיה לנו input אחד, כן, שני סרגלים כאלה, שני סליידרים, ואחד ישנה לנו את העוצמה, אחד ישנה את הפיץ'. אז פה בוא נקבע שהמינימום של הפיץ' יהיה נגיד 50 הרץ. אנחנו כל הזמן נזוז בהרץ אחד, והמקסימום יהיה נגיד 10,000 הרץ. אז עכשיו נעשה לזה save ונלך אל ה-JavaScript. וניצור פונקציה שקוראים לה change pitch. אוקיי, ובמקום לגיין נקודה גיין את הvalue נשנה ל-e-target value, אנחנו רוצים לשנות את oscillator 1, בעצם אנחנו רוצים לשנות את זה. ניקח את כל הדבר הזה ונשים אותו פה. כן, אנחנו רוצים את oscillator 1, frequency value, לשנות למה ש-E הולך להיות. E, אני מזכיר, זה בעצם הדבר הזה פה, האיבנט הזה שאנחנו נקבל פנימה כארגומנט לתוך הפונקציה. אז גם אם אתם לא מבינים, אם תכתבו את זה ככה, זה יעבוד. בואו נריץ את זה, ויש לנו שני סליידרים. אופה. אוקיי, אז זה הווליום, השני זה הווליום, וזה הפיץ' שלנו. אוקיי, אז ברמת העיקרון, אם יש לנו פה משהו טוב, זה כרגע בערה, כי זה קונטרולר, לא משנה. אנחנו יכולים לעשות כבר משהו די מגניב עם מה שלמדנו עד עכשיו. בוא נראה, בוא נלך אל פה, ויש לנו פה אז את ה-change pitch, אז טוב, לא ממש צריך אותו, אבל בוא נשמור את ה-gain שנוכל לשלוט בווליום. ואחרי זה מה שנעשה זה דבר כזה. אז פה אנחנו נפתח אלמנט חדש שלא פגשנו, אבל אני מקווה שאתם מכירים, שקוראים לו div. ולדיב הזה קודם כל אנחנו נעשה style. אוקיי? שstyle זה attribute שמאוחר יותר כשאנחנו מתפתח, אז כמו שג'אבסקריפט הפך להיות קובץ בפני עצמו, אז בתוך הסטייל אנחנו כותבים במה שנקרא CSS, וה-CSS הזה הוא גם כן, הוא ילך והוא יצמח להיות מסמך שלם בפני עצמו, אבל כרגע אנחנו נסתפק בלכתוב ישירות פה. אז הפרופרטי היא יקרא background color, וניתן לזה background color pink. אוקיי, ואז נקודה פסיק, וזהו, פה בפנים, החתיכה הזאת זה כאילו כתוב ב-CSS, וזה אומר לצבע רקע של הדיב להיות בצבע ורוד, אבל לא לדאוג, אם אנחנו נריץ את זה, אז בינתיים אנחנו לא אמורים לראות כלום, כי הדיב ריק, אז אם הוא ריק אין לו גודל, אז מה שנעשה עכשיו זה אנחנו נכניס לתוכו כמה כפתורים, אז נגיד אחד, כרגע נשים סתם מספר פה, אוקיי? אז הנה זה 1, 2, 3, 4. אוקיי? אז הנה 1, 2, 3 ו-4. כרגע לא ניגע בזה. Save.
ונסתכל עכשיו, אז הנה, יש לנו פה 1, 2, 3 ו-4. אוקיי? הם הפעילו את זה בגלל שלא שינינו. קונטרולר, והם בתוך איזשהו משהו שאנחנו רואים שהוא הולך פה עד הסוף. כן? יש פה 4 כפתורים. אז אולי כן, כדאי שנוסיף פה עוד פרופרטי אחד, שנקרא פדינג. ופדינג, נגיד לו להיות 10 פיקסל, וזה משהו שקשור שם לריווח של האלמנטים. לא משנה. ואת זה עכשיו נחליף. בוא ניצור פונקציה חדשה בג'אווה סקריפט. אז function, וניתן השם set pitch. אוקיי? זה בעצם הפונקציה הזאת, ותשימו לב שהפונקציה הזאת גם היא הולכת לקבל E, ומה שהיא הולכת לעשות זה, פה היה לנו את השורה הזאת, אוסילטור אחד frequency עם כמה שזה לא היה, אז אותו הדבר, אבל אנחנו נעשה את זה שזה יהיה שווה, כמו שפה היה לנו e.target.value. יופי. אז e.target.value, כל פעם יהיה value אחר. פה אנחנו נכניס את האיבנט. פה נהוג לכתוב את המילה ככה. אוקיי. אז בואו נראה אם הדבר הזה ייחשב בתור ה-value מספיק, כן? כדי שאחר כך פה, בתוך הסקריפט, זה מה שה-value יהיה, ואז אנחנו נשנה את הפריקוונסי לזה, אבל קודם כל בואו נעשה 100 כפול זה, בגלל ש-100 כפול 1, 100 כפול 2, 100 כפול 3, 100 כפול 4, זה יהיה בתוך תחום השמיעה, 1, 2, 3, 4 לא יהיה בתחום השמיעה, אז מקווה שאתם איתי. אז כל פעם אנחנו נקרא לפונקציה הזאת, ואז אנחנו נבדוק אם e-target.value זה באמת הולך להיות הדבר הזה, מה שלא בטוח, אז זה יעבוד לנו. אז בואו נבדוק, אם לא, נעשה את זה בצורה שונה. אז קודם כל אנחנו רואים שהפדינג קצת ריווח לנו פה, מעל ומלמטה. מפעילים. ולא, זה לא עובד. למה זה לא עובד? כי זה לא ה-value. אז בואו נראה מה זה כן. קודם כל, בואו נראה קונסול. דיאלוג. מה זה כן פה ה-e-target value. אז בואו נעשה את זה מחדש. ועכשיו, למה לא קורה כלום? זה, עשיתי לזה סייב. עשיתי סייב, גם פה יש סייב. אוקיי. הסט פי, כי לא שינינו פה, פה אני לא צריך לשנות את זה, יכול להיות שזאת הייתה. זה בטוח היה בעיה, אבל אוקיי, אז עכשיו, זה קורה בעצם לפונקציה המתאימה, אז בואו נבדוק. זה גם עובד? זה לא עובד. כי אין value בעצם. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לגלות בעצם איך לקבל את הטקסט. אז בואו ננסה רגע. יכול להיות שזה אתם יודעים מה? בואו נעשה print ל-e-target. אוקיי? לדבר הזה. נעשה לזה רגע print ונראה מה אנחנו מקבלים. אז פה מה אנחנו מקבלים? value property on audio זה איפה הוא תופס אותנו? כן, סליחה. נכון, זה לא הגיוני. מה שרצינו לעשות זה לעשות את זה. אוקיי, לעשות console log ל-e-target, נראה מה זה. save, נחזור לפה. נריץ את זה. נראה מה חוזר פה. אז הבטן חוזר לנו, ואנחנו רוצים את החלק הזה של הבטן. אז איך קוראים לחלק הזה? אז יש לזה, אפשר לגשת לזה בכל מיני דרכים, אבל אנחנו ננסה לגשת לזה דרך מה שנקרא ה-HTML. בואו נראה מה זה ייתן לנו. Undefined.
לא טוב. אז מה עוד יש לנו? יכול להיות inner html. הנה בוא נראה, אולי זה זה. control r. הנה קיבלנו את הערך שרצינו. אוקיי, ועכשיו אנחנו בעצם נחזור ונעשה מה שתכננו פה. אז e-target inner html כפול 100. אוקיי, זה בעצם הערך שאנחנו רוצים, לא צריך להדפיס יותר על הקונסול. מה שיקרה עכשיו זה שנוכל ממש לנגן על המקלדת הזאת. זה לא תווים רגילים, זה בעצם כפולות של 100, ואנחנו די בקלות נוכל להוסיף עוד כפתורים, כי בעצם אנחנו רק צריכים להוסיף את האלמנט הזה ולהגיד פה באיזה ערך אנחנו רוצים להכפיל. אז פה נעשה 5, 6, 7, 8, נוסיף עוד קצת, 9, 10 ו-11. אוקיי, אז נגיד שזה מספיק לנו כרגע. נסתכל על זה עכשיו. נו, אז אם כבר עשינו את זה, אז מה אכפת לנו? בוא נעשה גם איזשהו פאנל קטן מלמטה, עוד דיב. אוקיי, ולדיב הזה נעתיק את הסטייל פה, נעתיק את זה ונעשה שזה יהיה בצבע גולד. אוקיי, אחלה של צבע. ופה נשים נגיד 3 כפתורים, ופה הם ישנו סט פונקציה שתכף נכתוב אותה שיקראו לה סט שייפ. אוקיי, אז מי שכבר קלט מה צריך לעשות שיכול להתחיל לכתוב את הפונקציה סט שייפ, אבל פה זה יהיה נגיד סיין. אני צריך שזה יהיה כתוב כמו שהם רוצים שזה יהיה כתוב, סוטוס ככה וסקוור, לא יודע איך כותבים סקוור, ככה? לא יודע, נסתכל באתר שלהם רגע, בואו נבדוק. אז זה פה, אז תראו גם איך משתמשים באתר שלהם. אז פה בצד יש את כל הסוגים של הנודים, אנחנו רוצים את האוסילטור. אז אוסילטור נוד, יש לזה כמה טייפים, איפה הטייפים? טייפ. ואז פה יש לנו את כל הצורות האלה, זו המילה שאנחנו מחפשים, סקוור. אז ככה. אוקיי? לא להתבייש, מי שלא יודע לכתוב, אין בערך, זה לא עוצר, עדיין אפשר לתכנת. אז ככה. ופה ניצור פונקציה חדשה, נקרא לה set shape, כי ככה קראנו לה, function. אוקיי, אז פה אנחנו צריכים לקבל את ה-e שלנו, וככה, וכמעט אותו המשפט כמו פה, כן, כמעט, נשנה אותו טיפה. אז אנחנו צריכים את ה-e target html, זה נכון, אבל את זה אנחנו רוצים לקחת לתוך ה... oscillator 1.type וזהו. אוקיי, אז עכשיו אם נעשה save ונריץ שוב פעם את הדבר הזה, אז נו, מה קרה? למה לא עובד? מה לא עשינו? לא עשיתי פה save. יופי, אז עכשיו play ו... לא עובד. is not a valid inam value of זה, מה? בגלל הרווחים האלה, אתם רואים? רווחים האלה זה לא טוב. אז צריך פה למחוק את הרווחים האלה.
שיהיה כתוב בדיוק מה שצריך שיהיה שם. נעשה את זה צ'יק צ'אק. יופי. יש, עובד. אז הנה. אוקיי.